לפני מספר שבועות אירע שוב תאונה ברחוב הגבול בין יפו לבת ים. היא באה, הסתובבה פה פרסה, הוא בא במהירות, עשה אמבוס, האוטו לא עצר אפילו, הוא אפילו לא יוצאת. הוא נעשה אמבוס, שמיע אותו הלבן עד לפה מהכנס בה. תוך כדי נסיעה. כן. רכב שפגעתי בו. כן. החליט לעשות פרסה. מולי. זאת אומרת, מהמרחק של בערך אולי 10 מטר. לא יותר מזה. היית 10 מטר? בין 10 ל-20 מטר, משהו כזה. כן. הייתי בצומת. הייתי ממש בצומת, והיא נכנסה פתאומית לתוך הצומת. כולם מרגישים טוב אחרי התאונה? זאת אומרת, אחד פצועה במצב קל והשנייה בסדר. ומי ישב איתך באוטו? אחותי עם ילדיה. היו ילדים באוטו מאחורה? כן, מאחורה עם אחותי. הפעם לא היו נפגעים בנפש. אבל אם חס וחלילה הייתי במהירות גבוהה והייתי נכנס בה, הייתי הופך את האוטו. או שחס וחלילה היה קורה משהו אחר. הכביש הזה של רחוב הגבול, כן. מההתחלה עד צומת של המצבה, זה כביש מוות. באמת היה כבר תאונות. היה הרוגים, היו 100 פעמים תאונות. עם ילדים או... אנשים, מה זה? עם אופניים ועם רכבים. עם אופניים, היו הרוגים. למה שלא עשו רמזורים? היו הרוגים גם? הרוגים לא, ברוך השם, אבל מדי פעם יש תאונות. וילדים פה רועצים ונדרסים? ילדים עוברים וזה די מסוכן. אנשים באים במהירות של 150 קמ"ש. 150 קמ"ש? 150 קמ"ש, כן. אני, כן, אני. בכביש עירוני? בכביש הזה. מדי פעם יש מספיק תאונות, אני לא יודע למה לא עושים פה רמזורים. חייב להיות פה רמזור, מכיוון שיש הרבה בחורים צעירים מטורפים, נוסעים כמו לא יודע מה. יש הרבה תאונות. אני רואה שמי שמה, מהסוף, עד לכאן אין שום רמזור. נכון, נכון. רק מעבר חצר. רק צריך לעשות פה רמזור. דיברתם שצריך לשים רמזורים פה? כן, כמה פעמים הגשנו בקשה ועדיין אין פה שום דבר. ולא עושים רמזורים? לא שמים רמזורים ויש פה, כל פעם יש פה תאונה. ואם ישימו כאן רמזור, יהיה לך יותר קל לעבור, נכון? ברור. מה אתה חושב היה קורה אם לא היה לכם חגורות בטיחות? אני אגיד לכם דבר אחד, שכולם חייבים להיות חגורים. אם לא היה... אם לא, אז... אז היה מסוכן יותר. הייתם נפגעים. פי 10, פי 20, פי 1,000. לך תדע מה היה קורה. אז למזלכם, שמתם חגורות. למזלנו. לפני מספר שבועות, עיריית תל אביב או עיריית בת ים, קיצצו את השיחים במקום בו הייתה התאונה. אנחנו מקווים... שזה רק חלק קטן מהשיפורים שצריכים לעשות ברחוב הזה. אנחנו מצפים שיהיו כאן פחות תאונות ואנשים ייסעו יותר לאט. מוטי חמדי, כל יפו, תודה ולהתראות. אנחנו מערוץ